ספין-אוף, ספר או סדרה המבוססים על סדרה אחרת. דמות מסדרה שמקבלת סדרה משלה אחרי שהראשונה נגמרה. הכל התחיל בטרילוגיית ספרי מדע בדיוני שיצאו ביפן שנקראה Digital Devil Story, מגמי טנסי, שנכתבה על ידי איה נישיטני. ב-1987 הספר הראשון בסדרה עובד לאנימה כ-OVA. לאחר ההצלחה של העיבוד החליטו לנסות לעבד את הספרים ולהרחיב אותם כמשחקי וידאו. את הזכות המשחקים קנתה חברה בשם אטלוס, וכך התחילה סדרת המשחקים מגמי טנסי. אני לא אחפור על העלילה של המשחקים, אבל רק אומר שהם חידשו בכך שהם היו משחקי RPG שמתרחשים בעולם המודרני שלנו, ולא בארצות פנטזיה דמיוניות. כל משחק בסדרה הוא עצמאי מבחינת דמויות, מיקום ועלילה, ורק הראשון באמת עוקב אחרי עלילת הספרים. והם הפכו מהר מאוד לספין-אוף לסדרת הספרים האלה. במשחק אתם נלחמים בשדים, יצורים אפלים, שמסיבה זו או אחרת מסתובבים ברחובות יפן. אבל אחד הטריקים שהמשחק חידש היה האפשרות לתקשר עם היריבים שלכם, ובמקום לנסות להרוג אותם, אתם יכולים לנסות למנוע מהם לפגוע בכם על ידי דיבורים. אם אתם מצליחים, אתם יכולים להפוך את השדים לבני ברית שלכם, ולהשתמש בהם כדי להילחם בשדים אחרים. המכניקה הזו הפכה לחותם בסדרה מגמי טנסי. אבל פטל, למי אכפת? מה הקשר בין המגמי טנסי הזה לפרסונה? אני שמח ששאלת, מישהו שהוא בכלל לא אני או היפותטי. למגמי טנסי יצאו הרבה משחקים, ובשלב מסוים, אטלוס רצו להרחיב את הקהל שלהם, ולהגיע גם לקהלים מחוץ ליפן. למגמי טנסי כבר התחילו להיווצר ספין-אופים משלו, ואחד מהם היה מגמי טנסי איף. ספין-אוף של משחקים שמתמקדים באירועים קטנים יותר, מאשר האירועים שבמגמי טנסי המקוריים. אחד המשחקים בסדרת איף נקרא שין מגמי טנסי פרסונה. אתם רואים? הצלחתי לקשר את זה. הרעיון מאחורי שין מגמי טנסי פרסונה, המכונה במערב כ-Revolution פרסונה, נובע מהרעיון הפסיכולוגי של קארל יונג, שבפשטות אומר שלכל אדם יש הרבה פרסונות, מסכות, אותן הוא לובש במצבים שונים בחייו. הפרסונות האלה הן דפוסי התנהגות, ואדם בוחר בפרסונה המתאימה למצב בו הוא נמצא. מנגד, לאדם יש גם צללים, חלקים באישיות שלו אותם הוא דוחה, מתעלם מהן, או לא מוכן לקבל אותם. האופי שבו משחק פרסונה לוקח את זה הוא כזה. כרגיל, שדים החליטו להסתובב ביפן וגורמים לבעיות. הגיבור של המשחק, תלמיד תיכון וחברים שלו קיבלו את היכולת לזמן פרסונה, אישות על-טבעית שמסוגלת להילחם בשדים. כמו בשאר משחקי מגמי טנסי, גם כאן ניתן ליצור קשר עם היריבים שלך ולהפוך אותם לחברים שלך. אם אתה מצליח לגרום לשד שאתה נלחם מולו להיות במצב רוח טוב, הוא ייתן לך קלף. אחר כך, אתה הולך לחדר מיוחד, חדר הכתיפה, ומאחד כמה קלפים כדי לייצר לעצמך פרסונה חדשה, ובעזרתה תוכל להילחם באויבים שלך. המשחק הפך לפופולרי, ומהר מאוד החליטו לעשות לו משחק המשך. ככה, ביציאה של פרסונה 2 חץ תמים, פרסונה הפכה להיות ספין-אוף של סדרת משחקים מגמי טנסי. פרסונה 2 היה דומה מבחינת המשחק לראשון, עם כמה שינויים קלים באופי שילוב פרסונות. אולם מבחינת הדמויות, המשחק השתפר בהרבה, שכן בפרסונה 2, הדמויות הראשיות היו קשורות לעלילה באופן ודאי. בפרסונה 1, הם סתם ילדים שנלחמים בשדים כדי להציל את העולם. אולי חוץ מאחת הדמויות שקשורה לכך שהשדים הגיעו לכאן. חוץ מזה, הם היו דמויות די משעממות. ב-2, תוך כדי המשחק, הילדים לומדים שיש קשר עמוק בין הצרות שמתרחשות בעולם לבין כל אחד מהם. מה שמיוחד בפרסונה 2 חץ תמים, הוא שזה רק חצי משחק. לאחר מכן יצא משחק נוסף, פרסונה 2 עונש נצחי. המשחק מתרחש ביקום מקביל, שנוצר כתוצאה מהמשחק הקודם, ומתמודד עם ההשלכות של האיחוד בין שני היקומים. בשונה מרוב משחקי מגמי טנסי, המקום הוא אותו מקום והדמויות הן אותן דמויות. בפרסונה 3 הכל התהפך. המשחק השתנה לגמרי. קודם כל, כעת רוב האנשים שיכולים לזמן לעצמם פרסונות, יכולים לזמן רק פרסונה אחת. במשחקים הקודמים, לכל דמות הייתה אפשרות להחליף פרסונות. אבל החל מ3, הזכות הזאת קיימת רק לשחקן הראשי. בנוסף, כעת אתם לא נלחמים מול שדים, אלא מול צללים.
ובכך לוקחים את הרעיון של יונג צעד אחד קדימה. אבל השינוי המשמעותי ביותר זה השינוי שעשו למהלך המשחק. פרסונה 1 ו-2 היו RPG רגיל. כל הקבוצה מסתובבת בעיר, נלחמת במפלצות ועושה משימות. בפרסונה 3 המשחק הפך להיות שילוב בין RPG לפריקינג סימולציית דייטים. כעת המשחק מתפרס לאורך שנה שלמה. במשך כל יום לדמות הראשית יש אופציות איך להעביר את היום. הוא יכול לעבוד ולהרוויח כסף, להיפגש עם חברים, או לנסות לחזק את עצמו או את הפרסונה שלו. בערבים הוא יכול לבחור גם ללכת לטרטרוס, מגדל ענק שבו מופיעים הצללים בלילה, כדי להילחם בהם ולנסות להגיע אל היעד שבראשו. אבל למה שמישהו ירצה לבזבז את הזמן שלו במפגשים עם חברים? אתה לא צריך להציל את העולם? וואו, אתה ממש חד היום, מישהו שהוא בכלל לא אני או היפותטי. נכון, אתה צריך להציל את העולם, אבל אתה גם צריך לשמור על הקשרים החברתיים שלך. למה? פה נכנס העניין של הארקנה. לכל פרסונה יש ארקנה, אחת מהארקנות שיש בקלפי הטארוט. בנוסף, לכל אחד מהחברים שאתה יכול לבלות איתם במשחק, גם יש ארקנה. כשאתה נפגש עם חבר ומחזק את הקשר ביניכם, אתה מעלה את הרמה של הארקנה הזו. זה נותן לך בונוס ניסיון כשאתה מייצר פרסונה מאותה ארקנה. אבל זה לא העניין בכלל במפגשים עם החברים, שנקראים קישור חברתי. כשאתה מבלה איתם, אתה לומד להכיר אותם, אתה עוזר להם להתמודד עם הקשיים שיש להם. האמת היא שכששיחקתי את פרסונה 3 לראשונה, לא ממש התייחסתי לזה. חשבתי שזה סתם אמצעי כדי לחזק את הפרסונה שלך. אבל אחר כך התחלתי להבין שזה בדיוק הפוך. אתה מתחיל את הקשר החברתי כדי לחזק את הפרסונה, אבל אתה לומד להכיר את הדמות שאתה נפגש איתה, והיא הופכת להיות נקודת העניין שלך. והדמויות זה מה שהופך את פרסונה למושך כל כך. כל הדמויות מעניינות, עגולות, עמוקות. הרבה אנשים רוצים להשלים את היחסים עם הדמויות, כי זה חלק מהעניין. והבונוס של נקודות הניסיון זה, טוב, בונוס. אתה רוצה לדעת מה נסגר עם יוקארי ואימא שלה. אתה רוצה לראות איך כן יתמודד עם האבל שלו. אתה רוצה שג'ונבה יפסיק לספר בדיחות מאפנות? יתבגר קצת? הרבה דברים. פרסונה 4 לקח את כל מה שהיה בפרסונה 3 והפך אותו ליותר טוב. כרגיל, הסיפור חדש, הדמויות חדשות, ואפילו המקום שבו אתה נלחם בצללים חדש. אחד השינויים הגדולים היה השינוי בטון של המשחק. בעוד פרסונה 3 התמודדה עם אבל, הקרבה עצמית למען הצלת האנושות, וקבלת העובדה שבסופו של דבר כולנו נמות, פרסונה 4 מתמקדת במציאת האמת, קבלה עצמית, והמוכנות ומציאת הצד החיובי שבדבר. פרסונה 4 הרבה יותר שמחה מ3, למרות שהיא מתעסקת בחקירה של רוצח סדרתי. בנוסף, הרעיון של הצללים הפך להיות הרבה יותר רציני. בשונה מפרסונה 3, בו הדמויות פשוט קיבלו את היכולת לזמן פרסונה, בפרסונה 4 כולם, חוץ מהדמות הראשית שקיבל את הפרסונה שלו מגורם חיצוני, היו צריכים להתמודד מול הצללים שלהם, מאפיינים באישיות שלהם שהם לא מוכנים לקבל. אם הם נדחים, הם הופכים למפלצתיים שיש להילחם מולם כדי להחליש אותם. אבל אם אדם מקבל את הצל שלו כחלק בלתי נפרד מהאישיות שלו, השד הופך לפרסונה, בעזרתה הוא יוכל להילחם. ואז מגיע פרסונה לא, רגע. לא. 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 כן, מאז שיצאה פרסונה 4 ב-2008, ועד שיצאה פרסונה 5 ב-2016, יצאו לפרסונה כמה סדרות ספין-אוף, ובכך נמשכת שרשרת הספין-אופים. קודם כל, פרסונה 1 ו-2 יצאו בגרסה מחודשת ל-PSP, עם גרפיקה ומוזיקה משודרגת. אבל אז יצאו שני משחקי לחימה, שנקראו פרסונה 4 ארינה, שכללו את כל הדמויות של פרסונה 4, ובאופן מוזר, גם הדמויות של פרסונה 3. פרסונה Q, משחק שמזמן את הדמויות של 3 ו-4 לבימד מקביל כדי שיפתרו בעיה לפני שהזמן כולו יושמד, ופריקינג פרסונה 4 רוקדים כל הלילה, שאני לא יכול, מה לכל הרוחות הקשר. בנוסף, לפרסונה 3 יצאה גרסה מחודשת שמשפרת את הקרבות, ובנוסף מביאה פרק חדש כאפילוג, שמגלה לנו שזמן קצר אחרי סוף המשחק, ספוילר דרך אגב, הגיבור מת, וכעת שאר חבריו צריכים להתמודד עם איום חדש.
אחר כך יצאה גרסה של פרסונה 3 ל-PSP. הגרסה הזו לא כללה את האפילוג החדש, ולא היו כלל קטעי אנימציה דו-מימדית, וההסתובבות בשטח הפכה ללחיצה על כפתורים בתמונת המפה. אבל המשחק הוסיף אופציה חדשה, לשחק כדמות של בת ולא של בן, מה שמשנה מעט את הסיפור, אבל משנה הרבה את הכישורים החברתיים האפשריים. ואז יצאה גרסה לפרסונה 4 שנקראת פרסונה 4 הזהב ל-PS Vita. המשחק כלל את כל מה שהיה בפרסונה 4, כמובן, והוסיף כמה תכנים. אופציה למקומות בילוי או עבודה, האפשרות להסתובב בעיר בלילה, אירועים שלא היו מקודם כמו יציאה לבילוי בחוף הים וכו'. וגם פריקינג דמות חדשה שהפכה להיות פתאום הדבר הכי מרכזי בסיפור, שאפילו מוסיפה עוד מבוך ועוד בוס, ומה לעזאזל? יצאה גם סדרת אנימה כספינוף לפרסונה 3 שמתרחשת כמה שנים אחר כך, והיא לא ממש מעניינת, והדבר הכי שמקשר אותה זה המיקום, הפרסונות בערך, והקהיקו. אחר כך יצאו שתי סדרות אנימה על פרסונה 4, אחת על המשחק המקורי ואחת על הזהב, שהיא מוזרה, כי מצד אחד אי אפשר לראות אותה בלי להכיר את המקורית, כי היא מדלגת על דברים, מצד שני היא חוזרת על חלק מהאירועים שקרו בסדרה המקורית גם, אז זה די מבלבל. וגם יצאה סדרת סרטים שמבוססת על פרסונה 3. כמו שאתם יכולים להבין, הייתה ציפייה ענקית לפרסונה 5, סוף סוף משחק שלא קשור ל-4 או ל-3. ואחרי שהיציאה שלו נדחתה פעם או פעמיים, סוף סוף המשחק יצא ל-PS5. ואיך הוא יצא? פרסונה 5 התקבל במחיאות כפיים, אחרי שכמעט כל דבר שאפשר שופר מהמשחקים הקודמים. הגרפיקה על העל של 4 ברמה גבוהה, הכל שם מלא בסטייל. בנוסף, הצלים הפכו להיות פרסונות שאיבדו את דרכן, דבר שמחזיר את האפשרות לתקשר עם היריב ולהכניס אותו לצד שלך, מה שלא היה מאז פרסונה 3. המשחק הפך להיות גדול יותר, עם יותר מקומות לבלות בהם. המוזיקה עם מנגינת ג'אז מגניבה, הקרבות הפכו למהירים יותר, עם יותר אפשרויות של גיוון בקרב, והמבוכים שמסתובבים בהם, בשונה מהמשחקים הקודמים, לא רנדומליים, עם חידות, ולא סתם מסדרונות שהולכים בהם שוב ושוב. לא צריך לציין, פרסונה 5 קיבל תשבחות מהקהל שלו, ובצדק. וגם, בשונה מפרסונה 4 ו-3, הטוויסט בעלילה היה באמת יכול להפתיע אותי, אם לא הייתי הורס אותו לעצמי מקודם. אז זהו, כאן אנחנו עומדים עכשיו. בקרוב אמורים לצאת עוד 2 משחקי קצב, כמובן. פרסונה 3 רוקדים ירח לילה, ופרסונה 5 רוקדים כוכב לילה. וגם סדרת אנימה שעוקבת אחרי פרסונה 5. ומה יהיה העתיד? ככל הנראה עוד ספינופים. כי פרסונה היא ספינוף של ספינוף של ספינוף של ספינוף של ספינוף של ספינוף. זה ממש ספינוף ספשן. ממש ספינוף בושקה, ממש... אני אפסיק עכשיו. רגע, אבל על מה זה בכלל פרסונה? מה העילה של המשחקים? פטל, אתה שם? פטל. בפעם אחרת מישהו שהוא בכלל לא אני או היפותטי? בפעם אחרת. תודה שצפיתם. האמת שאת הסרטון הזה לקח לי קצת יותר זמן לעשות מכל האחרים. תגידו לי בתגובות אם זה מעניין אתכם, אם אתם רוצים שאולי נעשה עוד משהו כזה על משהו אחר, לא רק על פרסונה. אם זה מעניין אתכם ואתם רוצים לשמוע אותי עוד מדבר, אז אם אתם יכולים לחוץ כאן כדי לראות אותי משחק משחקים, או כאן
כדי לראות אותי מספר סיפורים, וכאן כדי להירשם לערוץ. זהו, תודה רבה לכם, ויאללה ביי.